אם אנחנו רואים מבנה, אם אנחנו רואים שקצת קשה לנו לפתור על פי שיטת הצמתים, אנחנו רואים בצומת 6 יש לנו 3 מוטות, צומת 2 3 מוטות, 10 3 מוטות, קשה לנו למצוא צמתים שנוכל לעבוד איתם בצורה מהירה. ולכן יש לנו גם את שיטת החתכים. שיטת החתכים, יש לה כלל אחד, והכלל הזה נבין אותו במהלך התרגיל הבא. נתון מסבך מישורי, כל ריבוע הוא 5 ל-5, 5 גובה, 5 רוחב. דרוש למצוא את N2-3. אם היינו עושים את זה על פי שיטת הצמתים, היינו עושים דבר כזה. פותרים את הריאקציות, מוצאים את מוט 1-6, מוצאים ממוט 1-2, אחר כך מוצאים בצומת 6 את 6-2, את 6-7, עוברים לצומת 2, אחרי שיש לנו את 6-2 ואת 2-1, נוכל למצוא את 2-3. על פי שיטת החתכים, אנחנו נעבוד בצורה קצת שונה.